המשותפת שבאו ליישוב הבדואי נותרו מחוץ לשטח שנסגר על ידי המשטרה גם בפניהם. שלום לך חבר הכנסת איימן עודה. שלום עודד. תגיד, אתה מצליח להבין מה גרם לאירוע הכל כך רע הזה שהיה הבוקר באום אל-חיראן? הרי בית המשפט הורה על הריסת הבתים. אתה בעצמך טיווחת לטובת ההסדר של העברה לחורה, ופתאום זה התפוצץ. כן, אתה צודק. אני ניסיתי, דיברתי בשמם של תושבי אום אל-חיראן, דיברתי עם השרים עד לשעות הקטנות של הלילה, אבל מישהו מהדרג הכי גבוה בשעה 12 בלילה נתן את ההוראה. אנחנו כולנו מצווים לדעת מי נתן את ההוראה, כי אנחנו התקדמנו, ממש היו כמה פרטים קטנים ואפשר לסגור אותם תוך שעות. חבל על כל מה שקרה, חבל על האדם שנשפך, אבל אנחנו דורשים לדעת מי הוא האחראי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, האם תפקידכם שלכם, שלך ושל חבריך, חברי הכנסת הערבים, הוא לא במצב הזה להרגיע את הרוחות, לא להלהיט את הרוחות, אולי להציע שאם לדעתכם יש פה איזו עבירה על החוק, לעתור לבג"ץ, אבל לא להלהיט את הרוחות ולהגיע בסוף לסיטואציה הנוראה הזאת שהייתה שם? עודד, זה בדיוק מה שעשיתי. למה הגעתי בשעה 2 בלילה? למה הגעתי לשם? חשבתי שאני חבר כנסת, יכבדו אותי, ידברו איתי, שאני יכול להסדיר משהו. פתאום באו אליי מוגי לב. קודם כל ריסו את הפנים שלי עם גז מדמיע, עם פלפל. אחר כך ירו בכדור גומי כזה פה במצח. אחרי זה מוגי הלב ירו בי עוד הפעם על הגב שלי. איך יכול להיות, אם מתנהגים כך לחבר כנסת, אז איך הם מתנהגים לאנשים הפשוטים, לאנשים הרגילים? זה שאני הייתי שם, וזה שאני דיברתי עם השרים, וזה שאני ניסיתי לקדם ולמצוא פתרון, אני חשבתי בהיותי שם זה דווקא יכול לעזור, אבל כנראה שיש הוראה אחרת. אתה זוכר את הסרטון של ביבי שדיבר על איפה ואיפה ועל הריסת בתים של ערבים? אתה זוכר את הפוסט האחרון שלו אחרי קלנסווה? כוחותינו הורסים בתים של ערבים. הבן אדם הזה מסוכן לכולם. עודד, אתה יודע מה? בוא נדבר בגדול. אני עכשיו נמצא בנגב. הנגב כל כך רחב, חצי המדינה, מקריית גת עד אילת, חצי המדינה. בנגב יש מקום לערבים וליהודים. אבל איך זה יכול להיות שיש 40 כפרים ללא מים, ללא חשמל, ללא מערכת חינוך? האם זה טוב, רע רק לערבים, או שזה רע לכולם? אני בכל זאת מפנה אותך לעובדה שמה שנעשה הבוקר הוא על פי צו חלוט של בית המשפט. ובמדינה הזאת חייבים להיענות ולכבד את החלטות בית המשפט. עכשיו אני שוב פונה אליך. אני מתחיל לשמוע שיש אי שקט באזור ואדי ערה. אני מתחיל לשמוע שיש אי שקט בריכוזי ערבים אחרים. האם עכשיו אתם לא אומרים לקהל שלכם להרגיע, להוריד את גובה הלהבות? טוב לא יצמח מזה. דיברת על שני דברים, על החלטת בג"ץ וגם על המאורעות האחרונים. אז אני אשיב לך. לגבי החלטת בג"ץ, זו לא המדינה לא ממש מקיימת. בעמונה לא מקיימת את החלטת בג"ץ. באקרית וברעם לא מקיימת את החלטת בג"ץ. רק רגע, אני רוצה שיקיימו את החלטת בג"ץ גם באום אל-חיראן. אני רוצה. מה כתוב שם? שהם בני רשות, מבקשים לנהל איתם משא ומתן, אם אפשר להיות חלק מחיראן היהודית. אתה מבין, עודד, על מה מדובר שם בהחלטת בג"ץ? מדובר שרוצים להוציא את הערבים ולהביא במקומם יהודים. לא להוציא את הערבים בגלל שיש בעיה תכנונית. ואת הערבים מיישבים ברוחב לב בחורה. אין בעיה. אז יופי, אום אל-חיראן, מי העביר אותם לשם? הממשל הצבאי בשנת 56. לכן בית המשפט כתב, הם בני רשות והם לא פולשים. ובית המשפט המליץ לנהל אותם משא ומתן. אז זה מה שעשינו. מה שעשינו עד השעות הקטנות בלילה זה לנהל משא ומתן. והתקדמנו. אבל ראש הממשלה, המסית הגדול, הוא זה שאחראי על שפך הדמים היום. אני רוצה לשאול אותך לסיום, חבר הכנסת עודה, מה שלומך? איך אתה מרגיש? בעקבות הפציעה.
כואב לי מאוד. אני באתי כי אני נגד שפיכות דמים. כואב לי לראות את זה במו עיניי. כואב לי לראות את העוול נגד האוכלוסייה הערבית פה. להכיר בכפרים הבלתי מוכרים, שכל הנגב, יהודים וערבים, יחיו בחיים טובים. זה מה שצריך. חבר הכנסת איימן עודה, הרשימה המשותפת, תודה רבה לך.